כשהייתי ילד, הייתי על תפריט של דיאטני. הייתי שוקל כל גרם, סופר כל ביס, אוכל מאכלים עם שמות שלא ידעתי אם אני בולע אותם או לומד אותם לבגרות. קינוע, מחמצת, פשטן טחון. כאילו הגוף שלי זה פרויקט גמר במדעי התזונה. אבל האמת, לא הגעתי לגוף הזה מהתפריטים האלה. הגוף שיש לי היום הגיע מזה שלמדתי דבר אחד. לא מה אתה אוכל, מתי אתה אוכל. תזמון, לא דיאטה. ואם 91% מהמדינה היו מבינים את זה, כל אחד היום היה מסתכל על המראה ואומר, וואו, אני פאקינג אל יווני. עכשיו אני אסביר לך ככה על הפתיחה של הוולוג. מה הוולוג ראשון שלנו היום, אפיק? טוב, אז היום אנחנו הולכים לאימון רגליים. בואו נראה מה יש לנו לעשות היום, אני כבר עובר על האימון ככה. בואו נעשה לכם ככה קצת איזה עדכון קטן גם לגבי התהליך שלי. מי שלא יודע ככה, בשבועיים 3 האחרונים, עברתי תקופה שהיא לא כל כך פשוטה. ממש שזה לא תירוץ, אבל לא התאמנתי, כל אחד יש את התקופות של העליות והירידות, שסבתא שלי נפטרה. אני אומר, בונה, אחרי 3 שבועות בבית חולים, אתה אומר, כוסמק. חיילים האלה נגמרים מהר, וצריך לנצל אותם. בגיל ה-20-30, להיות בשיא הגופני שלך, להקשיב את כל החלומות הכי רטובים שלך. טוב, אבל לא באנו להיות רגשיים. בוא נתחיל. אז מה אנחנו הולכים לעשות היום? כל דבר יש לו מטרה. בוא נתחיל בקריאטין, כמובן קופאין לאנרגיה. אני לא צריך להסביר לכם מה זה הקפה הזה, קפה של בוקר. קריאטין. אני שומע מלא שאלות על הדבר הזה. אתם לוקחים 5 גרם קריאטין. מהרגע שהתעוררתם עד הרגע שהלכתם לישון, לא משנה מתי החלטתם, בתוך האימון, לפני האימון, זה לא באמת משנה. זה מלח קלטי. הוא מכיל 92 מינרלים שהגוף צריך, והוא נותן פאמפ מפריד. 92 מינרלים לגוף, שיהיה לנו פאמפ מפריד בתוך האימון, ופחמימה זמינה. עוד אנרגיה שיהיה לנו תוך כדי האימון. אז איך אנחנו עושים את זה? פשוט שותים קפה. כמובן חשוב לציין שזה לא ממומן. לא ממומן. לגמרי, לא ספונסר, אבל אם אתם רוצים, תיתנו לנו. לקפה טורקי. עכשיו, אביב אלוש, אני אחליף אותה, אל תדאג. אני הפרזנטור החדש. לא, זה אביב אלוש של סטרואידים, אחי. בולים גדולים, טוסטסטרון גבוה. זה כוס מים, רק לאנשים ענקיים. אצלי הכל גדול. אז זה חשוב גם לקריאטין, כי הקריאטין מייבש, והקפה הוא גם מייבש, וגם כמובן המלח, צריך לשתות המון מים, גם לפני האימון. והדבש מהכיס, לא יודע למה שמתי אותו בכיס. שימו לב איך עושים את זה, כמו סף גרנית. סף גרנית הוא שף, נכון? הוא שף. ידעתי. נותנים ככה בדבש, תן לה בדבש, מוסיפים חצי אצבע של מלח קלטי, והולך להיות לכם אימון פגז. האמן לו גם טעים, באמת טעים. בלי שום קשר מבחינת תהליך, כל התקופה הקשה שעברתי. עכשיו אנחנו חוזרים. המטרה היא להגיע ל-96 קילו. אני הולך לעלות בתקופה של חודש וחצי, 6-7 קילו עם 0 שומן. כמובן שיש פה עניין של זיכרון שריר, זה קצת צ'יט קוד כזה, כי כבר הגעתי לרמה הזאת, אז לחזור לרמה הזאת זה הרבה יותר קל מאשר להתחיל אותה מההתחלה. אתם לא תעלו 6 קילו שריר, רק אם כבר הייתם שם, זה זיכרון שריר ואתם יכולים לחזור לשם. טוב, אז היום הולכים לתת בראש, הולכים היום לשבור שיאים, מה אפיק? לא סגור על זה. מה, 180 קילו? קליל אני אומר לך, נו. קליל זה לא היה. יאללה, בוא ניתן בראש. יאללה. 4 אנשים לא יודעים. בחדר כושר אני רק נראה קשוח. אבל זה השירים האמיתיים שאני שומע. תשמעו לשיר. בוא נגביר. Hey you, I'm sick. What you did, better be. Don't you know, we are the roof of man. אנרגיות לפני חדש! מה שווה כל החיים האלה אם אתה בגיל 20 עד 30? בשיא של הביטחון שלך, אם אתה לא בשיא של הביטחון שלך, מרגיש שאתה וואו של דבר, מסתכל במראה ואתה אומר, זה פאקינג אני פאקינג אל יווני. וזה רוטן יעקב! הגיע הזמן להיכנס בסטייל החדש. אחורה עד הסוף. מי שלא יודע, אני 2.5 מטר, אני באמת יושב ככה, ברכב, אני ככה נוהג. בוא נתחיל להרים משקלים. מישהו אומר לכם שלהתאמן, זה החלק הקל. הוא לא יודע שלהביא משקלים זה יותר קשה. יאללה, בוא נביא עוד פלטה של 20. עכשיו מתחילים המשקלים האמיתיים. בואו נוסיף חגורה. ועוד פלטה של 20 כמובן. היום אנחנו הולכים לעבוד בשיטה שנקראת פירמידה הפוכה. כל המטרה של השיטה הזאת, להיות חזקים יותר
ולפתח רגליים של אל יווני. כל המטרה של הרבה פלטות על הבר, וגם כדי להיות חזק יותר, וגם כדי לחפות על זה שיש לי קטן. בואו נצא לדרך. אם את שכחתם את החגורה. בואו נראה עכשיו חולצה. יאללה, 180? יאללה, קליל. תשמע, זה קשה להביא את הפלטות. זה החלק הכי קשה באימון. אז ככה, התחלנו לעשות חימום, וכל פעם העלינו 20 בפלטות, גם כדי לתת למערכת העצבים להתחיל להתחמם. אנחנו עובדים עכשיו בשיטה שקוראים לה פירמידה הפוכה לקשב. מה המטרה של פירמידה הפוכה לקשב? זה קודם כל להרים הרבה מאוד משקל כדי לפתח מסת שריר ברגליים. בוא ניתן בראש. יאללה. תסתכל, יש לי 2 חזרות גג. אני זורק את זה. צריך להתקשר לפיצריה הקרובה. רגע, ניקח מספר של פיצריה. יש פיצות שפתוחות עכשיו? פיצה אחרי זה? חייב. אתה לא בא לאכול איתי? רק שתדעו, זה לא פרסומת סמויה. יאללה, בוא ניתן בראש. קליל זה לא היה. בואו, קוסם. תתקשר עכשיו להזמין פיצה. אחרי אימון, זה הזמן לאוכל הטעים. לא עובד לי המספר. מה זה, הם לא עובדים עכשיו? פיצה מתקדמת לוואטסאפ. במקום להמתין על הקו, שלחנו לך הודעת SMS עם קישור להזמנה מהירה בוואטסאפ. ברוכים הבאים לפיצה. מה היא רוצה? היא רוצה פיצה. לאזור חיוג 02, לאזור חיוג 09. וואלה, לא. מה זה הפרויקט הזה? מה היא אמרה? לא שמעתי. תסיים, בוא נחייג עוד פעם. איזה אזור חיוג אין לך? משתלם. לאזור חיוג 03, הקישו 3. איזה אזור חיוג אין לך? לאזור חיוג 08, הקישו 8. לאזור חיוג 04, הקישו 4. לאזור חיוג 02, הקישו 2. לאזור חיוג 09, הקישו 9. טוב, אז מה זה פירמידה הפוכה לקשב? כמו שאמרנו מקודם, כל המטרה שלנו זה להיות חזקים יותר, להרים יותר פלטות ולפתח מסת שריר ברגל. אז איך אנחנו נעבוד? סט ראשון, אנחנו עושים סט הכי כבד, טופ סט ל2 חזרות עם מקסימום משקל. אחר כך מורידים טיפ-טיפה משקל, עושים 4 חזרות, אחר כך עוד פעם מורידים טיפ-טיפה משקל, עושים 6 חזרות, ועוד פעם מורידים טיפ-טיפה משקל, 8, 10 ו-12. עכשיו, אם אתם רק מתחילים בשיטה הזאת, תתחילו לעבוד ב-6, 8, 10, 12, עד שאתם שמים לב שאתם כבר לא מתקדמים במשקלים. במצב כזה, אתם באמת צריכים להרחיב את הפירמידה ולעבור לפירמידה מורחבת. כלומר, להוסיף סט של 4 חזרות, ואז 6, 8, 10, 12, כדי להרים יותר פלטות. ותזכרו את החלק הכי חשוב. יותר משקל, יותר שרירי. איך מרימים את זה עכשיו? זה כזה. טוב, מה אנחנו הולכים לעשות? עשינו סט ראשון, 2 חזרות, בסט השני היה כשל. אם לא הגעתם למצב שאתם לא עולים יותר, סתם עשיתם את הסט. הסט לא נחשב. רק אם אתם לא מצליחים לעלות יותר, כשל אמיתי. סט שני של 4 חזרות, מורידים טיפ-טיפה משקל. סט של 6 חזרות, 8, 10, 12 זה הסט האחרון. ככה בונים רגליים. יאללה. שלא צריך קקי. אם הפרצוף שלכם נראה אותו דבר, זה לא היה אימון טוב. יאללה, יש לך. רגע, אני סובר רגליים. זה אימון של אופי. רואה שחור? אבל. טוב, היום אנחנו הולכים לעשות אימון רגליים. 6 תרגילים ראשונים. אנחנו הולכים לרוץ על סקווט, דדליפט, לאנצ'ים בהגבהה, תאומים, פשיטה וכפיפה. מה המטרה של כל תרגיל? עכשיו אני הולך להסביר לכם. כל הקטע של הסקווט זה לעבוד על 3 ראשים עיקריים ב4 ראשי. כמובן שיש ראש נוסף. הראש הזה בעיקר אנחנו מטרגטים אותו, שאנחנו עובדים עם הגבהה על הרגל. ברגע שהרגל מורמת, אנחנו מצליחים לעבוד על הרקטוס פמוריס. שזה החלק שיותר קשה לטרגט אותו בתרגילים כמו סקווט ופשיטה של הברך. בחלק השני אנחנו הולכים לעבוד על הדדליפט, כל המטרה שלו זה האמסטרינג כמו שאתם כבר יודעים. אחר כך נעשה קצת לאנצ'ים, נראה לי שכבר אמרתי אבל לא נורא, נעשה קצת לאנצ'ים ונעשה פשיטה כפיפה, תאומים. אני אסביר לכם שמה איך אתם באמת יכולים להגדיל את התאומים סוף סוף, ובסוף הולכים הביתה לאכול פיצה. בוא ניתן בראש. קוסמק, שכחתי חגורה. עוד 6. מצליח. יאללה, תבחץ, יאללה. טוב, יש לך, תילחם. היום אני הולך לתת לכם טיפ של אלופים. רגליים גדולות, גרביים גבוהות. תזכרו את זה. יאללה, בואו נעבור לתרגיל הבא. בואו נעשה דדליפט, עכשיו אנחנו מטרגטים את האמסטרינג שלנו. שוב, עובדים פירמידה הפוכה לקשב, כמו שאנחנו מכירים.
6, 8, 10, 12, פה אין לי עניין להרים הרבה מאוד משקל, בואו ניתן בראש. בואו נעשה עכשיו סט אחד כזה, אקטומורף. מה זה אקטומורפים? אנשים שהם מאוד מאוד רזים. ידיים צרות, רגליים צרות. אם אתם צרים, תשימו לב שיש לנו חולשה באמות לתפוס משהו חזק להרבה מאוד זמן. אם אתם במבנה עצר יותר, תשימו לב שאתם הולכים על גריפ שהוא כזה. אחד כזה, זה ישפר לכם את האחיזה משמעותית. אם אתם אנדומורפים, במבנה הרחב יותר, שהידיים שלכם רחבות, הכל רחב יותר, אני אישית ממליץ לכם ללכת על האחיזה הרגילה. תשימו לב איזה מבנה גוף אתם, תתחילו לעבוד. יאללה, סט כבד אחרון, ונעבור לתרגיל הבא. שיר טוב דווקא. כן? זה הטראם? כן. מה יש לי גם עוד תנועות מגניבות. תהיו קוקסינלים, תרימו כבד. איזה קשה זה. תרגיל הבא? תפוס לי כתף. תפוס לי כתף. אז מה שאנחנו הולכים לעשות עכשיו זה, וואו, זה תרגיל טיל לרגליים. טוב, עכשיו אנחנו הולכים לעשות לנצ'ים עם מדרגה. כל המטרה של זה לטרגט, כמו שאמרנו מקודם, את הרקטוס פמוריס, שזה השריר אחד מתוך הארבעה שעולה מעל האגן, וכדי לטרגט אותו, כמו שאמרנו מקודם, אנחנו נצטרך לעשות הגבהה מסוימת לרגל שעובדת. בואו נתחיל לתת בראש. שתי רגליים. קוסם. בואו נדבר עכשיו. נשים, חוץ מכלים, מה הן עוד צריכות לעשות? נשים, אם אתם תשימו לב, נדבר על העיקר, על הפרטו. יש לכם שתי סוגי נשים, יש לכם את הצרות יותר, שהרגליים רזות, ידיים רזות, הכל צר יותר. אלה סוג נשים שהן צריכות לעשות את התרגילים שלהם, בעיקר עם הרבה כיפוף בברך, כמו סקווטים, לנצ'ים, גם לפעמים פשיטות כפיפות, זה במקרים ממש מיוחדים, וכמובן גם דדליפים, זה התרגילים שנשים רזות צריכות לעשות. אם אתם במבנה השני של נשים יותר רחבות, עם בטן רחבה ורגליים רחבות, אתם פחות צריכות לעשות תרגיל שהברך מתכופפת. למה? כי אתם לא רוצות להגדיל את הירכיים ברוב המקרים. אז איזה תרגילים אתם כן תצטרכו לעשות? כמו לדוגמה, דדליפט, היפ טראסט, גוד מורנינג, כל מה שלא עושה את התנועה הזאת בברך. פחות מומלצת לנשים שהן רחבות יותר. לצרות, כן יותר עדיף. עוד טיפ שאני רוצה לתת לכם בלנצ'ים, לנשים בעיקר. שאתם עושות את הלנץ', שאתם עובדות בצורה כזאת, אתם עובדות בעיקר על הארבע ראשי. אבל ברגע שאתם מתכופפים טיפה קדימה, הישבן יותר מתורגל. אז נשים, להתכופף קדימה. גברים, אם אתם משלנו, תישארו ישר. כל זה? כן, הנה, יש לי פה בעד. איזה גבר אתה, תודה. אתה גבר. וואי, הרים לי את הביטחון עכשיו, אתה יודע? יש אנשים טובים בעולם הזה. תודה רבה, אחי. בוא נעבור לתרגיל הבא. יש, אחי. מה זה? אתה לא נכנס? מה זה? לא נכנס במכונה. לא נכנס במכונה. טוב, שינוי בתוכניות. צריכים לעשות תרגיל אחר. טוב, שותפים שלי. בגלל שאני לא נכנס במכונה שמה, להיות 2.5 מטר. איפה היא? הנה, זאתי, תן בה. זאתי. טוב, אז בגלל שאני לא נכנס במכונה שמה, אנחנו נעשה לנו תרגיל אחר. קודם כל התחושה היא טובה. אנחנו כבר אחרי כמה? 3 תרגילים בתוך האימון, והתחושה היא באמת טובה. תדחוף את עצמך לקצה, שאתה יודע שבסוף צריך להרוויח את הפחמימות, וזה שווה את הכל. מה אנחנו הולכים לעשות עכשיו? אנחנו הולכים לעשות תרגיל האמסטרינג. כל מה שחשוב בתרגיל הזה זה דבר אחד, להתרכז בחלק האקצנטרי, בחלק של החזרה, שאתה מתנגד לירידה. זה החלק הכי חשוב, לתת לו ל3, אפילו אם אתם רוצים קצת להגזים, 4 שניות לחלק של הירידה, וכמובן עלייה מהירה. בואו ניתן בראש. יש לי קקי. כל סט לקצה, הקוקסינלי. אתה לא עושה חצאי סטים. טוב, זה הסט ראשון. סיימנו חימום. בואו נתחיל להרים כבד באמת. רגע, אני רואה שחור. עכשיו מתחילים את הסט הרציני. בואו נרים משקל. פול סטייל.
למה גם התרגילים הפשוטים הם קשים? אין קשה כאלה. רגליים זה אופי. כמה יש לי עוד? טוב, שותפים שלי, מה אנחנו הולכים לעשות עכשיו? עכשיו אנחנו הולכים לעבוד על התאומים. אנחנו נתרגל בעיקר את הגסטרונמיוס. כמובן שיש עבודה גם של הסולור, שזה החלק הקטן של התאומים, ויש את החלק הגדול של התאומים. אנחנו נעבוד כמובן לשניהם, נתרגט את שניהם. איך אנחנו הולכים לעשות את זה? אנחנו הולכים לעשות את זה בשיטה שנקראת IREP בשילוב של פירמידה הפוכה לקשת. ואני אסביר לך. פירמידה הפוכה לקשת אנחנו יודעים, כמו שלמדנו מקודם, שאנחנו הולכים לעשות 6, 8, 10, 12. בחזרות גבוהות אתם מתחילים מ-12, 16, 20 ועד 24. כלומר, אותה פירמידה, רק כשאנחנו מעבירים אותה לחזרות הגבוהות, בואו ניתן בראש. יאללה, סט ראשון 12 חזרות. לשלב את המתיחה כמה שיותר. תפס לי. אתה לא יכול לקרוס אחרי כל תרגיל, אחי. תפס לי השריר. עוד פעם. תפס לי השריר. וואו, 180 שבר אותי. עוד פעם, כוסמק, אני מתחיל להזריק. אני לא יודע איך התחושות ככה משתנות. שלפני חצי שעה הגשתי ביטחון עצמי. שאני ענק. עכשיו, סבתא בת 80. גמור. אני לא מצליח לנפח את הבטן אפילו. חיטוב של בוקר. חזר לי הביטחון עצמי. תשחרר את הסבתא בת 80. יאללה, בואו נמשיך לתרגיל הבא. איך אתם יודעים שהתרגיל שאתם עושים הוא תרגיל טוב? אתם צריכים 3 פרמטרים, ברור שיש עוד עקרונות, אני הולך איתכם על המרכזיים. שיש לכם מתיחה מאוד מאוד גדולה, ניקח סתם לדוגמה את שריר החזה, מתיחה מאוד גדולה, קיבוץ מאוד חזק, שאתם מרגישים בנוח, שאין לכם כאבים או כאבים במרפק, או לא משנה איזה תרגיל בחרתם, שאין לכם כאבים במפרקים עצמם, ושאתם מצליחים להתקדם במשקלים, בואו נגיד אחת לשבועיים, אחת לשלוש, אחת לחודש, תלוי כמה כבד אתם מרימים. ככה אתם יודעים שהתרגיל מתאים לכם. אם אתם רואים שאתם תקועים, או אחד הפרמטרים לא מתאים, הגיע הזמן להחליף תרגיל. יאללה, בואו נלך לתרגיל הבא. הולכים עכשיו לעשות פשיטת ברכיים. רוב המכונות ברוב חדרי הכושר, או שזה רק אני בגלל שאני 2.5, הן קצרות פה. כלומר, אין מתיחה, כמו שדיברנו מקודם, אין מתיחה שהיא גדולה. ותכניסו אותו פה. קצת מסורבל, אני יודע. אנחנו עושים אקסטרה מתיחה. כמובן לא לשכוח את החזרות האקצנטריות, שאנחנו חוזרים לאט ועולים מהר. הכמה סנטימטרים האלה משנים את כל התרגיל. זהו, בואו נעוף מפה. מגש פיצה, אבל העיקר הזירו. טוב, שותפים שלי, ולוג ראשון, יא מאדר פאקר, מקווה שאהבתם. תנו לי לייק, תנו לי סאב. אני עכשיו הולך להוריד את המגש פיצה הזה. אוהב אתכם בכמויות. חשוב לשמור גם קצת לאחרים, ולא לאכול את כל המגש. איזון, איזון.